אופקים, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לקטיה שאולוב שהזמינה אותנו לכאן. יש לה שם משפחה מדהים, בן פורת יוסף. אז תודה רבה שהיא קראה לנו לכאן לשיעור המתוק הזה שהכנתי אותו, ואני מקווה שנצא מכאן עם מוסר השכל גדול, עם הבנה אחת גדולה ועם תובנה לחיים, לכל החיים, מה הכי חשוב לאדם בחיים. אומרת המשנה, תכף נקרא את המשנה באבות, מה אומרים רבותינו על המעלה הזאת. אבל אני חייב להגיד לכם משהו לפני שאני קורא לכם את המעלה הזאת. חכמנו כותבים ככה, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. כן, ככה כתוב, כל ימה ישבתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. משנה באבות. אומרים רבותינו, כל החיים שלי אני יושב עם אנשים, כל החיים שלי ישבתי עם בני אדם, כל החיים שלי ראיתי פעולות של כל מיני בני אדם בעולם. אבל אני מודה, אומר הרב, אומר הקודש קודשים, אני מודה, ישבתי בחיים שלי עם אנשים מאוד מאוד חכמים, אולי הכי חכמים שיש. בוא נגיד בשפה שלנו, לא קיים יותר חכם מהם. הוא אומר, ודבר אחד הבנתי מהם, יש מעלה אחת שהם קיימו והם חיו אותה 24/7 עד שהם נפטרו, וזה המעלה שהם סתמו את הפה שלהם. כל חיי ישבתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. הדבר הכי בריא לגוף, הכי בריא לאדם, זה לשתוק. אני לא נכנס עכשיו, זה, הבאתי את זה גם מהמשנה, גם מספר רוחות צדיקים, שער 21, שער מדהים על מעלת השתיקה. אני לא הולך להיכנס מתוך הספר להביא. אני הולך להביא לכם שנייה אחת, אני יוצא שנייה אחת מהמשנה, מהספר, מביא לכם מהחיים. ואני רוצה להגיד לכם, קהל קדוש ויקר, אני רוצה שתדעו, כשאדם כועס, כשאדם עצבני, כשאדם רותח, כשאדם, אדם שלו חם, הפה שלו זה הדבר הכי מסוכן. למה? כשאדם כועס והפה שלו נפתח, הפה שלו עובד יותר מהר ממה שעובר המחשבה. הלשון שלו עובדת יותר מהר מאשר מה שעובד המוח שלו. לכן הוא לא שם לב מה הוא אומר. והדברים שהוא אומר יכולים לצער אותו ולגמור אותו לכל החיים שלו. תזכרו, מה שיוצא לאדם מהפה מהכעס, בוודאי שנצטער על כך לאחר שנרגע. עכשיו הוא כועס, הוא פותח את הפה, אומר מה שהוא אומר, מה שבטוח שהוא אמר מתוך כעס, הוא יצטער על זה מחר. אך מידת הצער שתהיה בו לאחר שפתח את פיו על הכעס אינה ברורה וידועה, עד שיכולה להגיע לשם הפסד גדול בממון ולמיטה. מה שיכול לעשות הפה יכול להביא אותך להפסיד מיליונים. מה שיכול לעשות הפה יכול להביא אותך שירצחו אותך, יהרגו אותך, יפגעו בילדים שלך. כי לפה יש את החלק הכי חשוב שיש בגוף של האדם. אם לא הפה, אדם היה יותר בריא משהו היום חולה. למה? כי לפה יש כוח, ללשון יש כוח. לכן אומר הרב, אומר בידוע, כשכועס הפה מדבר מהר ממה שחושב המוח, וכשהלשון פועלת היא פועלת יותר מהר מהמחשבה של האדם. הוא לא מפסיק לחשוב, הוא לא מספיק לחשוב והוא כבר אומר. לכן קודם כל הצעה אחת טובה לכולם, אתה כועס, אתה בעצבים, יש לך עכשיו כעס, דבר אחד תעשה, סתום את הפה שלך, צא החוצה. למה? אם אתה לא תצא עכשיו החוצה, אם אתה לא תסתום את הפה שלך, אתה עוד תשב הרבה שנים בשקט לחשוב על למה לא סתמת באותו רגע את הפה שלך. אני אומר לכם, אני לא יכול להגיד לכם פה חס ושלום, לא יכול לפתוח. אבל במוסקבה, לפני הרבה שנים שאני הייתי, בן אדם אחד שהיה חבר מאוד מאוד טוב של מישהו, אני לא רוצה לרמוז,
הם היו באיזה אירוע, באיזה מסעדה, מסעדה שזה גם אולם אירועים. נקרא נפוליון. יש מסעדה, אולם נקרא נפוליון במוסקבה. ושם היה איזה דיבור בין אנשים. זה אמר, זה אמר, זה אמר. ישב שם אחד, אמר לו, ברט, אחי, סתום את הפה שלך, תקשיב. אני רואה אתכם, אתם עוד שנייה, זה יהיה פה סוף העולם. תקשיב לאח שלך, תצא גדול. בסוף הוא יצטער, יבקש סליחה, ואתה תמחל לו, יעבור. אבל אם תמשיך, אני לא יודע איפה ייגמר אחי. מה אמר לו? אמר לו, סתום את הפה שלך אתה. לא, עברו שתי דקות. שתי דקות. ההוא שאמר לה, הוא סתום את הפה, נפגע והלך. ההוא ששמע סתום את הפה ולא סתם, זרק מילה לו במקום וקיבל סכין בלב ונרצח. דקר אותו בשולחן. למה? הפה זה המכה הכי גדולה לגוף של האדם, לנפש שלו, לבריאות שלו, לחיים שלו, להכל בחיים שלו. כי הפה זה השטן הכי גדול. יש אומרים, הוא שטן, היי שטן, עשו לו שטן, הם עשו לו שטן, אף אחד לא עשה שטן. השטן זה אתה בעצמך עם הפה שלך. יש לי זוג, שהאימא שם, החמה, כן? החמה תמיד מאשימה, שמו להם עין, נכנס להם שטן לבית. אני יום אחד ישבתי איתה, אמרתי, תקשיבי, גברת, שום עין לא נכנס לבית, שום שטן לא נכנס הביתה. פשוט, אני אומר לך את האמת, יש בעיה בבית. מה? יש בעיה עם הפה, עם הפה של הבת שלך. זה הבעיה. לא, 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 מישהו עשה להם עין. אמרתי לה, שום עין לא עשו להם. לא, מישהו שם, אתה יודע, יותר מדי. אמרתי, שום שטן. השטן בבית זה הפה של הבת שלך. היא אמרה לי, מה, ככה אתה אומר, אתה ככה אומר, נגמר הסיפור בינינו, לא ראיתם חודשיים. אחרי חודשיים בא אליי הבחור לשיעור שלי. היה לי שיעור בנתיבות, לא רחוק ממכם. בא אליי הבחור לשיעור שלי ואומר לי, רבנו, אני והיא מתגרשים. אמרתי לו, למה? אמר לי הרב, רבנו, ריב בבית, כעס מכעס, ואז היא אמרה לי משהו שלא חשבתי שהיא תגיד לי, אבל פה אני לא מוכר לה. והיא אמרה לו, מעצבים, מהכעס אמרה לו. אמרה לו, דע לך, אני אומר לך את האמת, אני לא סובלת אותך. אפילו שאני הולכת לישון איתך, אני חושבת על פלוני חבר שלך. הלוואי היית כמוהו. אני שמסתכלת עליך, אתה כלום ליד חבר שלך. חבר שלך זה גבר, זה מושינה. הלוואי היית כמוהו. אתה לא גרם ממנו. אפילו שאני הולכת לישון איתך, אני חושבת עליו. איזה גבר הוא. היא אומרת, אני הייתי עצבנית, סתם אמרתי. הוא אומר, רבנו, אין סתם. מה שהיא אמרה, יש לזה חותמת. החותמת זה גירושים, רבנות. מה אתה מבין? שמה הרס לה את החיים? לא השטן, ולא העין, ולא כלום. הפה שלה השטן. הפה שלה הוא לא טוב. מפה אומרת התורה, דע לך, כשאדם כועס, דבר ראשון, מה תעשה להציל את עצמך? סתום את הפה שלך. אתה לא יכול לסתום? צא מהבית. תברח מהחלון. תקפוץ ממשהו. אל תישאר שם. למה? המילים שאתה יכול להגיד מהכעס למילים האלה יהיה תוצאה מאוד חמורה. כי לפני שאתה אומר, אתה בעל הבית על מה שאתה אמרת. אבל אחרי שאמרת, מה שאמרת הופך להיות בעל הבית עליך. שבן אדם שותק, הוא עדיין בעלים על מה שהוא רצה להגיד. הוא קובע להגיד, לא להגיד, מתי להגיד. אבל מתי שכבר אמרת? אחרי שכבר אמרת, מה שאמרת הוא הבעל הבית שלך. הוא יחליט לך עכשיו על החיים. ייתנו לך כנס, תשלם מחיר גבוה, תעבור מה שתעבור, תקרה מה שיקרה. מה שאמרת הופך להיות הבעלים עליך. הוא קובע לך את תוצאת החיים. אבל אם היית שומר בפה את מה שרצית להוציא ולא הוצאת, אתה עדיין אחראי על התוצאה שלך בעצמך. זה ההבדל. זה מה שאדם צריך במיוחד. במיוחד, חבר'ה, אני יושב עם הרבה זוגות. אני יושב עם הרבה ילדים והורים. אני יושב עם הרבה, הרבה, הרבה סיפורים.
אתם יודעים אם אחד היה סותם את הפה שלו, כמה צרות היו נמנעים? כמה צרות לא היו מגיעים? כמה צרות לא היו קורים? אם דבר אחד היינו עושים, סותמים את הפה שלנו, במיוחד בשעת כעס. צא, תברח, תחסום, תיעלם. אל תגיב, אל תענה. תירגע, תבוא תדבר. תדעו לכם שלדיבור, בנחת יש יותר כוח מצעקה. בצעקות אף אחד לא שומע אותך. בדיבור יש מצב שיקשיבו לך. לכן שאתה כועס, סתום את הפה שלך. זה דבר ראשון על מעלת השתיקה שבכעס לא מדברים. עוד דבר, אני חייב להגיד לכם משהו על העניין של הדיבור. עכשיו אתה יושב, שומע מישהו מדבר, מספר איזה סיפור, מספר על איזה מקרה. אתה שומע אנשים מדברים. אם אתה לא יודע 100% על מה הם מדברים ומה הם אומרים, ואתה לא יודע 100% את האמת של מה שהם מספרים, אף פעם אל תתערב. אף פעם אל תיכנס לזה. בחיים שלך אל תהיה חלק מזה. למה? אומר הרב, אתה תעשה מעצמך צחוק ובדיחה. ושנית, אתה תיפול בלשון הרע והכפשה. שלוש, אתה סתם תעשה מחלוקות ואי הבנה, וזה יגרור אותך לוויכוחים מיותרים עם אותם אנשים, ותצא טיפש, כי אתה לא יודע את אמיתותה של דברים. אתה לא יודע, אל תדבר. אתה לא יודע, אל תגיד. אתה לא יודע, סתם את הפה. אנשים, לפעמים יושבים אנשים, שומעים משהו. אתה לא יודע, אל תיכנס לזה. אתה לא 100% בטוח, מה אתה מתערב? מהפה הזה לפעמים עושים, אני באמת אומר לכם, אנשים לפעמים יש להם חופש. שבת, לא יודע, איזה יום. במקום לשבת, לאכול, לשחק, ליהנות, מחפשים על מי לדבר. מחפשים את מי לאכול. לא מבין את זה, באמת אני אומר לכם. במיוחד אני אומר לכם אצלנו. כמה צריך להיזהר בזה? כל היום אוכלים אחד את השני. מה, חסר אוכל? חסר מאכלים טובים? חסר טעמים מדהימים? מה, חסר? איזה טעמים יש לנו באוכל? מה זה? הכל טעים. אבל לא יודע למה, אצלנו היום נהיה טרנד. יותר טעים לאכול אנשים. יש לך בשולחן אוכל טעים. תאכל. יש לך משהו טעים. תאכל. יש לך שתייה טובה. תהנה. היום שותים דם אחד של השני. אוכלים אחד את השני בפה. מי צריך את זה? תדעו לכם. זה לא אני חס ושלום אומר. זה אומר הקדוש, הקודש קודשים, הרב מקומרנה אומר. מביא את זה הרב הקדוש זצ"ל, הרב שטיינמן אומר. אומר, רוב האנשים שמצאתי ששכבו על שולחן הניתוחים, זה כי הם השכיבו על שולחנם אנשים וניתחו אותם בפיהם. כשאדם שוכב על שולחן ניתוח, זה בגלל שהוא השכיב אנשים על שולחן ניתוח. אתה במקום, בא אחד לרב שטיינמן, אמר לו, תקשיב, רק קצת, כל הזמן, ניתוח לילד, ניתוח לילדה, ניתוח לילד, ניתוח לילדה, ניתוח... אמר לו, כמה ילדים יש לך? אמר לו, 5 ילדים. אומר לו, כמה זמן אתה כבר עובר את הניתוחים האלה ככה? אומר, כבר 6 שנים. ניתוח לילד, ניתוח לילדה, ניתוח לילד, גילו משהו זה, ניתוח. הסירו לזה, הסירו לזה, ניתחו את זה, שעבר רגל ניתוח. זה, כל הזמן אני הולך מחדר ניתוח לחדר ניתוח. כל כמה חודשים חדרי ניתוחים. אמר לו, תגיד לי, אתם שומרים שבת? אמר לו, כן, עם כיפה. אמר לו, תגיד לי, ואיך אתם שומרים שבת? אמר לו, כי הלכתה. אמר לו, עושים סעודות? אומר לו, אפילו רביעית רבנו. אמר לו, ובסעודות מה אתם אוכלים? אמר לו, בשר, דגים, שותים, יין, הכל רבנו. אמר לו, וחוץ מלאכול בשולחן אתם אוכלים עוד דברים? אומר לו, גם קינוחים רבנו. אומר לו, הכל מאדרין? אומר לו, רבנו, שיש חלבי, אוכלים קינוח חלבי. שיש בשר, אוכלים קינוח פרווה. רבנו, אצלנו הכל גלט רבנו. אמר לו, יופי. ובין לבין, מה אתם עושים שאתם אוכלים? הוא אומר לו, מדברים. הוא אומר לו, על מה? הוא אומר, על השכנים, על אנשים, על הבני דודים. אומר לו, ומה אתם אומרים? מה אתה יודע, רבנו? מדברים. אומר לו, מה זה, הם חותכים? אומר לו, מדברים. אומר לו, מה זה מדברים? לשון הרע? רבנו, אתה יודע, אמר לו, רבנו, שאתה חותך אנשים על השולחן שלך, יחתכו את הילדים שלך בשולחן של חדר ניתוחים. תפסיק לדבר על אחרים. תסתום את הפה. הפה הזה בשביל לאכול.
לא בשביל לדבר. הלשון, בשביל ללוש את, את האוכל, לא ללוש אנשים. היום אנשים לשים בני אדם, במקום ללוש את האוכל שיש להם בפה. לכן, אומר הרב, אם יש דבר שאתה לא יודע אותו, אל תגיד אותו. אם יש דבר שאתה לא מבין בו, אל תשתתף בו. אם יש דבר שאתה שומע אותו ואתה לא בקי בו, אל תביא דעה בו. שמה לא תביא מחלוקת, או תגרום לאי הבנה וויכוחים מיותרים. ועוד דבר, שתיקה יפה לחכמים. אם אתה חכם, כמה יפה שאתה שותק. זה מראה כמה אתה חכם. אבל קל וחומר יפה לטיפשים. שאם אתה תפתח את הפה, יגלו כמה אתה מטומטם. ככה לפחות שאתה שותק יחשבו שאתה חכם. אם אתה חכם, אז אתה שותק. ואם אתה לא חכם, עדיף שתשתוק שיחשבו שאתה חכם. אבל אם אתה תפתח את הפה, יהיו בטוחים שאתה מטומטם. אז תסתום את הפה שלך. זה עוד מעלה שמצאנו לשתיקה. קהל קדוש, עוד דבר שאני חייב להגיד אותו פה, במיוחד שיושבים פה אנשים מהעדה שלנו, שנופלים בזה הרבה, כולם נופלים בזה, כן, חס שלום, לא מקטרג על אף עדה, אבל הרבה נופלים בזה, אבל במיוחד אצלנו נופלים בזה. ואני דווקא רוצה לתקן את זה. לפעמים יש דברים שאתה אומר והם נכונים, אחי. אני לא אומר שאתה לא אומר נכון. יש דברים שאתה אומר שהם אמיתיים, אחי היקר. אבל לא כל דבר אומרים בקול רם. לא כל דבר אומרים בקול רם. על זה אומר דוד המלך, דובר אמת בלבבו. אתה יודע את האמת? מצוין. אתה יודע את האמת? סופר, מצוין. אבל לא כל אמת אומרים בפה. למה? חס ושלום עם הבת שלך, חס ושלום עם הבת שלך, חס ושלום, חס וחלילה, לא אישה נקייה לבעלה. היא לא, חס ושלום, חס ושלום. נגיד שאת נקייה, אבל בת שלך לא כזה נקייה. היא לא כמוך מסודרת, את מסודרת, גיוצים בזמן, כביסות בזמן. בת שלך לא כזאת. ובאמת, באמת, באמת, חמתה של הבת שלך היא אישה אמיתית, דוגרית. היא לא שקרנית, היא לא מזויפת, היא אמיתית, היא לא משקרת. היית רוצה שהיא תבוא הביתה לבן שלה הביתה והיא תגיד לבת שלך, איזה מלוכלכת את, איזה מלוכלכת, לא יודעת. אצלי, בן שלי לא היה רגיל שבית ככה. אני גם הייתי אצלכם בבית, אצל אמא שלך, בית נקי, הכל בליסטית, הכל יעלומים נוצץ. מסכן בן שלי ככה, חי בפח זבל. היא לא משקרת. חס ושלום, בת שלך באמת מלוכלכת. לא נקייה כמוך. היא לא אמרה שקר. היית רוצה שהיא תגיד לה את האמת? היית רוצה שהיא תפגע בבת שלך? זה בעידה שלך. אמרתי את זה מקודם, לא? זה לא כל דבר אומרים. לא כל דבר נכון אומרים. לא כל דבר שיש לך אמת אתה צריך להגיד. נכון, זה אמת שלך, אתה לא משקר. אבל יש אמת שגומרת אנשים. יש אמת שרוצחת מישהו. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו. בא בן אדם לפני הרבה שנים לרב, תשמע בנוש, תשמע, אתה לא מאמין, אמיתי, קצת תקשיבי צדיקה. בא בן אדם לרב, אמר לרב, רבנו, אתה מדבר איתי כל הזמן על כיבוד הורים. אתה כל הזמן מדבר איתי על כיבוד הורים. ואני כל הזמן שומע כיבוד הורים, אני רוצה לכבד, אבל קשה לי. הוא אומר, למה? הוא אומר, במיוחד בתקופה האחרונה, מאוד מאוד קשה לי לכבד את אמא שלי. הוא אומר, למה? אמיתי, לפני כמה עשרות שנים, זה היה מקרה כזה בישראל. הוא אומר, כי אמא שלי עובדת בסופרמרקט. ובסופרמרקט יש בחור גוי, מוסלמי.
שאימא שלי מאוד אוהבת אותו, עובדת איתו. הוא אומר, ואני רוצה לפעמים לבוא להגיד לה את האמת שלי, שאני חושב שיש לה משהו. אני חושב שהיא מסתירה משהו איתו. היא כל הזמן מדברת איתו, כל הזמן... הרב אמר לו, תקשיב, תתפלל עליה, שייכנס לחוכמה, בינה ודעת. תתפלל עליה, שהיא לא... תתפלל עליה, אל תעשה כלום. אומר, ויום אחד, תקשיב, הוא אמיתי. ויום אחד הוא מגיע בהפתעה לאמא שלו, ביום הולדת של אמא שלו, לסופרמרקט. ובסופר הוא לא מוצא אותה, הוא הולך למחסן. ביום הולדת שלה, במחסן, הוא ראה את אמא שלו עם הערבי הזה. הוא השתגע, לא ידע מה לעשות, יצא מדעתו. אמר, מה אני עושה? אני הולך להגיד לאבא שלי. בדרך, רגע לפני, הוא התקשר לרב, אומר לו, תגיד לי רבנו, זה נכון להגיד? אמר לו, צדיק שלי, תבוא אליי, נדבר. אמר לו, אם אני לא אגיד לאבא שלי, אני אגיד לה בפנים שלה. אמר לו, צדיק, תבוא אליי, נדבר מה מותר, מה אסור, כי יש פסוק בתהילים שאומרים, כתב דוד המלך, דובר אמת בלבבו. הוא מה עשה? לא יכל להמתין. התקשר לאמא שלו, מה אמר לה? באתי אלייך לעבודה, לא מצאתי אותך. נכנסתי למחסן וראיתי אותך עם הגוי הזה. ועכשיו אני אומר לך שאת כזאת וכזאת וכזאת וכזאת, ואת בושה של אמא, ובמולד שלה באותו יום, היא שמה סוף לחיים שלה. היא התאבדה. מהבושה היא התאבדה. הרב דיבר עם הבחור ואמר לו אחרי השבעה, אמר לו, דע לך, אתה הוכחה בחיים שהתורה שלנו אמת. שיש דברים שאתה רוצה להגיד, יש מקום, יש זמן, יש איפה, יש מתי, למי, עם מי ואם בכלל. אם היית שואל אותי, לא הייתי עושה את זה. כי דובר אמת בלבבו, יש דברים תשאיר בלב שלך. אל תגיד בקול רם. היום אנשים אין להם בעיה להגיד על אנשים אחרים דברים רעים. אין להם בעיה לדבר אחד על השני רע. הם אפילו לא יודעים את האמת, הם מלכלכים. הם לא יודעים את האמת, הם ישר אומרים, שמעת? בגד בה. שמעת? ככה עשה לה. בגד, הלך, טייל, עשה, ככה השאיר, זרק. סתם. מלכלכים את הפה שלהם. אחר כך לא מבינים למה הילדים שלהם לא חוזרים הביתה שלמים. מלכלכים את הפה שלהם. חושבים שהם צדיקות, צדיקים. איך אומרת, מה אני אמרתי? אני רק דיברתי. זה לא רק דיברתי. לשון זה פיסטלט, זה אקדח. לשון זה רובה. לשון זה הרוצח הכי גדול. אין דבר כזה רק דיברתי. שאת רק מדברת, את רק הורגת. שאת רק אומרת, את רק גומרת את הבן אדם. מי נתן לנו אפשרות, אישור לדבר? כל הגוף הזה? אין איבר אחד שיש לו שתי סוגרים, רק איבר אחד. זה לשון. יש שיניים ושפתיים, שתי סוגרים. למה? שתסתום את הפה שלך, תחשוב פעמיים לפני שאתה מדבר עם בכלל. יושבים עם אנשים, רואים איזה אחת מקסימה כזאת, כאילו, שחקנית כולה. מרחמים, שמעת בעלה בגד בה. מאיפה את יודעת שהוא בגד בה? היא אמרה שהוא בגד בה. מאיפה את יודעת שהוא בגד? מי ראית את זה? את יודעת שההפוך זה הנכון? אולי היא בגדה בו? לא, אבל הוא לא אומר את זה עליה, כי הוא חכם. הוא לא יבייש את הילדים שלו. הוא חכם, הוא לא יעשה מאמא של הילדים שלו פרוצה. לא, אבל ככה שמעתי, שהוא יתגרש, יתחתן. נו, יתגרש, יתחתן, מה הוא צריך להישאר לבד? שהייתה לו אישה כזאת רעה? לא הבנתי, יש מצווה להישאר לבד? לא הבנתי. כל אחד שהתגרש הוא בגד? כל גרושה היא חס שלום פרוצה? כל גרוש הוא בוגד? לא הבנתי. אתה היית בבית? אתה חיית שם? אתה היית ביניהם 20 שנה? אתה ישנת ביניהם במיטה? אתה ידעת איפה הוא יושן ואיפה היא? אתה אולי לא יודע, 5-6 שנים לא ישנו באותה. אתה יודע מה היה שם? מי אתה בכלל? אבל כמו שתדבר על אחרים, ככה ידברו על הילדים שלך. כמו שתעשה לאחרים, ככה יעשו לילדים שלך. כמו שתעשה רע בפה שלך, ככה יעשו רע לילדים שלך. לא אומר לך, אני לא, אף פעם לא החזקתי רובה,
אף פעם לא עשיתי עבירה, אף פעם לא נתתי סתירה, בחיים לא הרמתי ידיים. היי, דפקט. לא צריך להרים ידיים שיש לשון. הלשון זה הרמת ידיים הכי גדולה בחיים. לא צריך להרים ידיים מתי שהפה נפתח. אתה יכול להיות בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, בלי אוזניים. אבל שיש לשון, אתה רוצח מספר אחת. אתה רוצח מספר אחד. אומר הרב הקדוש הרב מברסלב רבי נחמן, אומר שהפחדים והחרדות שבאים על האדם הם רק מהבל מוצא פיו. ממה בא פחד וחרדות לאדם? רק מהפה שלו. רק מהלשון שלו. מה שמביא עליו צרות לנפשו ולגופו, זה לא אחר מהבר אחד שיש בגופו, והוא לשונו אשר קבור בפיו, ומוציא אותו ממנו. כל הפחדים שיש לאדם, כל החרדות, זה תבדוק את הפה שלך. זה תבדוק למה פתחת את הפה שלך. מי נתן לך אישור לפתוח את הפה שלך? לכן אומר פה הרב, לא כל דבר אומרים. וגם אם אתה חושב צריך להגיד, תבדוק 1,000 פעם. למה אני אומר? יש סיבה שאני אומר? האם משתלם לומר? האם זה יעזור אם אני אגיד? במי זה יפגע? יש לזה 800,000 שיקולים. אז במקום להיכנס למחלוקות ושיקולים, שקול את הלשון שלך לפני שתשקול את העצמות שלך ושל הילדים שלך. סתום את הפה שלך. תשתוק. תשתוק. היום אני רואה, אני גדלתי, ברוך השם, באולגה, חדרה. איפה? אני רונן הקטן, שהייתי ילד. היו יושבות קפקזיות שלנו על ספסל, עם סמצ'קי גרעינים. היו יושבות, מפצחות כל היום על הסמלה שלהם, ועושות ככה, מעיפות הכל, כאילו זה, שתבח שמול הזיקוקים ביום העצמאות. הייתי יושב, תקשיבו לי, בי נשבעתי. הייתי הולך בתור ילד לאימונים בעירון, מהבלוק של סבתא שלי לאימון. שתי ספסלים היו של קפקזיות, מפצחות. כל בחורה שהייתה עוברת, קיני, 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 קיני. יעני, מי זאת, מי זאת? ואז אומרים, הבת של, הנכדה של, הבת של, הנכדה של. ואיך שהיו מדברות על מלח לחות עליה. מספיק שהייתה הולכת לבית ספר עם איזה מישהו, זהו, היו הופכים אותה לפרוצה, ומלחלחים אותה, ואני מכירה אותה, ואת אבא שלה, ואת אמא שלה, והיום הסבתות האלה יצא להם נכדות שולחות עם ערבים. אני זוכר שתי סבתות שהיו מלחלחות על כל ילדה ונכדה, ויצאו להם נכדות שולחות עם ערבים, פה ברעת. מה חשבתם? לדבר זה מותר? זה קל? לדבר זה הדבר הכי קשה בעולם. לדבר יש, ללשון יש משקל. יותר, אנשים חושבים שמאיפה שיש עצם זה משקל כבד. אומר הקדוש ברוך הוא, ללשון אין עצם. אבל זה יותר כבד מכל עצם שבעולם. יש לו משקל כבד. לכן קהל קדוש, תדעו, לא כל דבר אומרים בקול רם. לא כל דבר אומרים ולא צריך להגיד כלום בכלל. סתום את הפה עדיף. תעשה לעצמך טובה בחיים שלך. כל חיי ישבתי בין החכמים ולא מצאתי טוב לגוף הזה. לא מצאתי יותר טוב לגוף הזה מדבר אחד, שתיקה. שתיקה שווה זהב. תזכרו את זה. אתם יודעים מתי יתפסו אתכם? רק מתי שתפתחו את הפה שלכם. אתם יודעים מתי יגמרו אתכם? מתי יאכלו אתכם? רק מתי שתפתחו את הפה שלכם. אתם יודעים מאיפה אני יודע? אני רואה את הדגים. אני מסתכל עליהם בשולחן שבת שלי. אני מחייך עליהם. אני אומר לאשתי, אח, איזה טעים. איזה דג מתוק. אני לא שואל אותה איך הוא הגיע לכאן, אני יודע איך הוא הגיע לשם. הוא פתח את הפה שלו. אם הוא לא היה פתח את הפה שלו, עדיין היה שוחה במים. בגלל שהוא פתח את הפה שלו, עכשיו אני אפתח את הפה לאכול אותו. סתמו את הפה שלכם. תסגרו את הפה שלכם. כדי שלא יאכלו אתכם.
כדי שתמשיכו לשחות. קהל קדוש, אני מציע לכל אחד פה שיושבת, מציע לכל אחד פה שיושב. אם אתה כועס, אני אומר את זה גם על עצמי, כן, השיעור הזה גם בשבילי, בסדר? שלא תחשבו שאני בא ללמד לכם משהו שאני חזק בו. אני את השיעור הזה צריך גם בשבילי. הרבה, הרבה פה, ולא מעט, אני מדבר גם על עצמי פה. על העניין שאתה בכעס, תהיה יותר רגוע, אל תגיד. אני אומר לכם, אני עובד על זה. אבל במיוחד עכשיו, תקשיבו. כשאתה רוצה לצעוק, ואתה מרגיש נכון לצעוק, אני אומר לכם, סתום את הפה. אל תצעק. בצעקות אנשים לא שומעים. צעקות אנשים לא מבינים. יש עוצמה למה שתגיד בתנאי שתגיד ולא תצעק. אז במקום לצעוק את מה שאתה רוצה להגיד, תדבר. תאמינו לי, ישמעו אותך הרבה יותר והרבה יותר מהר יקבלו גם. כי כשאני רוצה לדבר עם הילד שלי, אני יכול לצרוח עליו, אני לא אשיג מזה הרבה. אבל אם אני אשב וידבר איתו, אני אשיג מזה הרבה יותר ואולי אשיג את המטרה העיקרית. כי מדיבורים יש תוצאות טובים. מצעקות אנשים לא לומדים, הם רק נגאלים. אז במקום לצעוק, תדברו. יש מקום שכן צריך לצעוק. וזה שמדברים על תורה, על דברים עקומים. על זה כתוב, ערם כשופר קולך, להגיד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאותם. אתם יודעים, בא לי עכשיו לצעוק. כי אני מאוד כאוב וכעוס בשם הדת והיהדות שלי והתורה הקדושה. שבמדינת ישראל, בעיר מסוימת פה, בארץ ישראל הקדושה, במדינה הזו שלנו פה, שכל מה שיהודי פה מוקצה, וכל מה שאנטי יהודי פה קדוש, פה במדינת ישראל באחת הערים, שלצערי, יש לה שנאה כלפי הדת מטורפת שלא ברא השטן, אם מוסלמים ירצו להתפלל, תפדל, בכבוד אח שלי, יא אחי, חביבי. אבל אם יהודי ירצה להתפלל, יוציאו הודעה ברבים קבל עם ועדה בלי בושה, שזה לא מקום לתפילה. על זה, לא רק שאני רוצה ואני צועק, אני צועק מהלב שלי. כי אני עוד לא מכיר בשום מדינה מתוקנת, אני לא מכיר בשום עיר שיש בה תקנון מתוקן, שאוסרים על אנשים לקיים את דתם. בלבנון לא יאסרו על מוסלמי להתפלל. באיראן לא יאסרו על מוסלמי להתפלל, כמו שברוסיה לא יאסרו על נוצרי להתפלל. ויותר מזה, גם ברוסיה לא יאסרו לא על יהודי ולא על מוסלמי להתפלל. יש להם כבוד לדת. אבל פה במדינת ישראל יש עיר אחת, עיקרית מסוימת, שבה הכל מותר בתנאי שזה לא יהדות, לא תורה ולא תפילה. בושה וחרפה. בושה וחרפה. אין יותר אנטישמי מזה. אבל מה לעשות? ככה זה. ככה הם אנשים שבמקום לאכול דברים כשרים, אוכלים כלבים. שם לכלבים יש יותר כבוד. שם לכלבים יש יותר ערך. שם לכלבים יש יותר פעילויות. שם לכלבים יש יותר אפשרויות מלבני אדם. במיוחד שהבני אדם אלה יהודים, בעיר הזאת הם לא נחשבים, הם לא אנשים. שם הכלבים הרבה יותר מכובדים. רק אני ממליץ לזה שיש כלבים, שלא יסנאו את הכלבים. ואם תשאלו איך יסנאו את הכלבים, תזהרו לשים לכלב כיפה. כי בעיר הזו כל מה שיש לו כיפה הוא מוקצה. ימחה שמו של מי שרוצה למחות את שמם של ישראל ואת תפילות עם ישראל מישראל כולם. קהל קדוש,
עוד דבר קטן לקהל היקר שיושב כאן. כשיש לך חבר, אני מבקש את זה מכל אחד פה. כשיש לך חבר, אחי, כשיש לך מישהו שיש לו בעיה ורוצה לדבר, קח טיפ ממני, אח שלי. קח טיפ ממני, הקטן רונן. אתה רואה בן אדם במשבר. אתה רואה בן אדם שרוצה לדבר. אתה רואה בן אדם שרוצה לפרוק לך. אתה רואה בן אדם שעובר קושי, אח שלי. אתה רואה בן אדם שקשה לו. אתה רואה בן אדם שכבד לו. אתה רואה בן אדם שכואב לו. אתה רואה בן אדם שבסך הכל רוצה להגיד לך משהו. אתה רואה בן אדם שרוצה לשתף אותך במשהו. אני לא חושב שיש רגע יותר חשוב בחיים שלך לשתוק מהרגע הזה. כי הרבה פעמים שבא לדבר איתך מישהו, אתה ישר עונה לו, אתה ישר רוצה להסביר לו, אתה ישר רוצה לדבר איתו, אתה ישר רוצה להגיד לו, אתה ישר רוצה לתקן אותו, תקשיב, הוא לא צריך את זה. הוא צריך רק שתקשיב לו. אתם לא יודעים כמה אנשים בשעה צרה לא צריכים את הפה שלכם. הם צריכים את האוזן שלכם. לכן יש רגעים שתשתוק, אחי. תשתוק. כי זה שמדבר בסך הכל מחפש שיקשיבו לו. והוא לא מחפש שיסבירו לו ויעירו לו. הוא לא בא אליך כדי שתעיר לו. הוא בא אליך כדי שתעיר לו באלף. איך תעיר לו באלף? שתשתוק ותקשיב לו. זה הטובה הכי גדולה שאתה יכול לעשות איתו. לשמוע לו. תזכרו את זה. דבר אחרון. שתיקה היא הכוח החזק ביותר שיש בעולם לאדם. ויותר מזה, היא גם הכי מפחידה מכולם. אנחנו כבר שבוע במדינת ישראל מחכים לתגובה איראנית. לא יודעים, יגיבו? מתי יגיבו? איך יגיבו? מה תהיה התגובה? מתי, לאן, איפה, מה יהיה? נו, שיגידו! אתם יודעים מי חזק? מי ששותק. אתם יודעים ממי אני מפחד הכי הרבה? ממי שלא עונה. כי זה שהוא עונה ומגיב, אני יודע שהוא כבר עשה את שלו והוא השתחרר. אבל זה ששתק, הפנים, לא הגיב, לא אמר, זה יש לי פחד פחדים ממנו. למה? אני יודע שהתגובה שלו יום אחד תגיע. קחו עכשיו את המצב שלנו בעולם. השתיקה היא כמו במלחמה. למה עכשיו כולנו במתח, כולנו קצת מפוחדים, כולנו בהמתנה, כולנו רועדים, כולנו בפאניקה, בסטרס? למה? כי יש צד שני שיודע בפסיכולוגיה איך מנצחים מלחמה לפני שפתחנו אותה. קודם כל שותקים. קודם כל לא מגיבים. קודם כל שוקלים. קודם כל יוצאים. נותנים לצד השני עכשיו לחשוש מהתגובה של מה שהם עשו. וזו בעצם המלחמה הכי חזקה שיש. לא להגיב. וכשתגיב, אחרי שתירגע, אחרי שתשקול, אתה תגיב חכם. כי תגובה איפולסיבית, תגובה מריתך, היא תגובה לא חכמה. היא לפעמים גם תגובה מוטט. לכן מישהו חכם גדול, אל תגיב. שתוק. זו התגובה הכי חזקה שלך. אחרי שתירגע תגיב. קהל קדוש אופקים. דרך אגב, לאלה שפגעו בהם והם שותקים, שידעו שהשתיקה היא גם מעלה לכפרת כל האבונות שלך. שנאמר, ישמע אדם בזיונו וידום. איפה כל המחלות של האדם באים? מאיזה איבר? מאיזה? מאדם. כן? לב, מוח, דיאליזות, כבד, הכל זה דם. אדם מאבד כמות של דם, קיבל כדור, מאבד כמות של דם, מת. הכל זה דם. אומר הקדוש ברוך הוא, ישמע אדם בזיונו, ומה? אידום. מה זה אידום? אידום זה יעצור. עכשיו אתה אמור למות. אם אתה לא עונה על מה ששפכו את הדם שלך, אומר השם, אידום מלשון אי, דום, דם. אני אעצור את הדם שלך. היית אמור לקבל עונש על איזה אבון שעשית, אבל ביישו אותך ושתקת, אני מוחק לך.
אז אם פגעו בכם, מצאנו עוד מעלה, תסתמו את הפה שלכם. תשתקו ותאמינו לי, אם היה נגזר לכם או נגזר לכם למות, עכשיו תחיו. אני קודם כל רוצה להגיד לכם, אופקים היקרים, תודה רבה שבאתם לשיעור שלי. תודה רבה שקטיה הזמינה אותי, אני מכיר אותה כמעט 10 שנים. אישה יקרה מאוד, אוהבת תורה ויהדות, שאת כל השיעור הזה מקדישה, הקדישה, הכינה, תרמה ונרתמה לערב הזה, שכל השיעור הזה כאן בעיר שלכם מוקדש כולו לרפואת הנפש והגוף של נרגיז לריסה בת זויה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לה רפואה וחיים. שבעזרת השם יהיו לה בשורות טובות, ישועות ונחמות. שהקדוש ברוך הוא ישמח אותך. כמו שאת משמחת את הארגון שלנו ואותנו. אני לא פעם ולא פעמיים שוחחתי איתך. לא פעם ולא פעמיים נפגשתי איתך. וכל פעם מחדש, באמת בתור אח לאחות, הוקסמתי והתוודעתי שבעם היהודי שלנו יש באמת אישה יקרה שאוהבת יהדות ותורה מאוד. ועל זה אני גאה בך. חזק ואמץ, תמשיכי. אל תרפי ידייך מלעסוק בזיכוי הרבים, בלהגדיל תורה ולהדירה, ולעשות מה שאת עושה הכי טוב, וזה לתת את הלב לאנשים. השיעור הזה גם יוקדש היום. יש הקדשה לעוד משהו, מישהו? רפואת כל חולי עמו ישראל בעזרת השם. ולחיילים שיחזרו הביתה בריאים בנפשם וגופם. והחטופים שיחזרו בריאים בנפשם וגופם. ושנבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. קהל קדוש, לפני שאנחנו נצא, לפני שאני אתן פה כמה דברים, עוד אני אגיד משהו. אני מבקש ממכם, אני נמצא באופקים גם בעוד שבוע מעכשיו. בעזרת השם, אני נמצא פה באופקים לא מעט בתקופה הקרובה. אני ביום, בעזרת השם, בעוד שבועיים, ביום שני, ב-19 לחודש, בית כנסת בית יעקב ואור ישראל, רחוב כרמל 14. זה כאן? וואלה. אז אני כאן במקום הזה, ממש כאן, כנראה בעוד שבועיים. ככה כתוב לי ביומן. אבל למי שרוצה לדעת מתי אני באופקים, באיזה שעה, באיזה תאריך, באיזה מיקום, רוצה יום יומיים לפני לדעת שיש לי שיעור בעיר שהוא גר בה, בכל עיר שבבית צופים וגרים. בבקשה ממכם, תוציאו טלפונים, תשמרו את המספר שאני אתן לכם, תכניסו אותו לאנשי הקשר לזיכרון המכשיר שלכם, ומיד אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. כל פעם שיהיה לי שיעור באופקים או באיזה עיר שבה נרשמתם, אתם תדעו ראשונים, וכשיגיע אוכל לראות אתכם בעוד שיעור, בעוד נושאים. המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. אני חוזר. המספר להרשמה, לשמירה בזיכרון ושליחת הודעה הוא 050-63-222-63. מי שרוצה להזמין שיעור לאופקים, מי שרוצה להזמין שיעור לכל מקום בארץ, לכל מקום בעולם, לכל עיר, לכל בית, בית כנסת, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני חוזר, מספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר אחרון נוסף, מזמינת הערב רוצה להגיד כמה מילים, אז בכבוד ניתן לה להגיד כמה מילים. קודם כל אני מודה לבורא עולם שזכיתי להכיר אותך. זה היה דרך יוטיוב אמנם, ובאותו זמן הייתי קצת בדיכאון, ואז פתאום הופעת ככה, ואני באמת ממש מודה לך שגם שזכינו שהגעת לכאן. מתרגשת. כן, אני מתרגשת קצת. חמותי היא אישה כולה לב ענק אחד. כאילו, זו אישה שהקריבה את חייה בשביל המשפחה וילדים. ואני חושבת שלא כל אחד זוכה לחמה כזאת, זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי ששמעתי אותך והזמנתי שאתה מדבר בעברית, אז ברוסית, אז באתי לה, אמרתי לה, תקשיבי, יש מישהו
שזה קפקזי, מדלבן, מה זה מצחיק? וזה אומר, טוב, יאללה, תשימי. ואז זה היה לפני איזה 7-8 שנים, ואז היא באמת הקשיבה לך, וצחקה איתך ביחד עם המילים שאתה מדבר שם, וצד במצחיק, אז ישר חשבתי עליך. כאילו, ברגע שהיא נכנסה להרדמה ולנשמה, אז ישר חשבתי עליך. ורציתי גם להגיד שבאמת, שאם אתה עושה עוד שיעורים, בעזרת השם שתצא משם, אני מבטיחה לך שאני שמה לה כל שיעור. אז בעזרת השם, מהרגע הזה, עד שבעזרת השם היא תצא משם, אנחנו נכוון שכל השיעורים שלנו יהיו גם לרפואת הנפש והגוף של נרגיז, לריסה, בת זויה. שבעזרת השם, הנה מכאן, הקדוש ברוך הוא שומע אותנו, כל השיעורים יהיו בעזרת השם לרפואתה. תודה רבה לך על הכל. תודה, קטיה צדיקה. אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם בשיעור שלי. תודה שישבתם ושמעתם. תודה רבה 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 לכם. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שהייתם קהל מדהים. היה לי כיף מולכם, ואני מקווה שהתחזקנו בנושא הזה שנקרא מעלת השתיקה. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? כן? עצמך בשיעור שבחרתי? הקטע הוא שאתה בחרת בזה, שתדבר על זה מה שרציתי. וואו. זה הכל היה מלמעלה. וואו, תודה רבה רבה רבה. אופקים ברוכים תהיו, אני בדרך לשיעור באשקלון. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.